שלום חברות וחברים יקרים, כאן מדבר רמי ויילר, המנהל האחרון של בית קונוף. כל דבר טוב מגיע לצערנו לסיומו. בימים האחרונים של בית קונוף רציתי להראות לכם עכשיו. לפני ההריסה נעשה סיור קטן בבניין. זה המרכז למחשבים המפואר ביותר שהיה לנו, שנבנה במאמץ רב. עכשיו עלינו למחלקה לאלקטרוניקה ומכשור ובקרה. עצוב לראות מה שנשאר. משה, אתה רואה את המשרד שלך? הייתה מחלקה לאלקטרוניקה. עכשיו נלך קצת לראות את המשרד שלי. הוא טיפה שונה ממה שהיה פעם, אבל מזגן שתלמידים היקרים שלנו בנו שירת אותי הרבה מאוד שנים. רותי אהובה, זאת הלשכה שלכם. קצת ניירות, קצת קירות ומזכרת קטנה שנשארה. אתי, הגענו עכשיו לספרייה היקרה שלך. יואל, מעבדה לפרינטים שבנית אותה במו ידיך. קצת ציוד עוד נשאר, אבל כבר לא הרבה ולא להרבה זמן. עכשיו חברות וחברים יקרים, נכנסים לחדר המורים. בילינו פה כולנו לא מעט זמן. מעניין מה הוא היה אומר על מעשה של סגירת בוסמת והריסת בית קונוף. הגיע הזמן, התחפורים עלו על השטח. מה שאנחנו רואים זה קיר אחד של מרכז המחשבים, כבר לא שלם, אפשר להיכנס מבחוץ, ומכולה גדולה שמתמלאת בהרס. הנה כאן רואים איך כלי כבד נכנס פנימה בלי שום בושה. זה מרכז המחשבים. ועוד פעם. וזה מה שנשאר מהמרכז המפואר שכל כך הרבה תלמידים עברו דרכו. הרס, הרבה מאוד הרס. מהחלק הזה מה שנשאר זה רק מבנה של המשרדים. ועכשיו נעבור לצד השני, זאת כניסה לבית קונוף, בינתיים הכל בסדר. הבניין נראה פחות או יותר שלם, עוד לא מרגישים מה שיקרה כאן בעוד רגע. ואומנם הרגע הגיע, כאן המבנה כבר לא כל כך שלם. רואים את הכיתות, את המעבדות, אבל כבר בלי אנשים, בלי רוח חיה.
גם כאן חצי מהמבנה כבר איננו. דחפורים עושים את עבודתם, ועוד רגע הבניין ייעלם. כבר לא הרבה נשאר, התחפורים עושים את עבודתם בנאמנה. וזהו, השטח מתחיל להיות נקי, כמעט אין זכר שהיו פה חיים. חיים תוססים. ועכשיו, אחרי ניקיון קטן, יש פה מגרש יפה, יכול להיות למשל מגרש חנייה, אולי עצוב.